רוצה לתת לכם כמה טיפים לפני שאני אתחיל עם המופע, איך באמת להיות אישה שמחה ומחוברת. כבר שמעתם המון דברים, מה צריך לעשות, מה לא לעשות, אז עכשיו אני איישם את זה לפרקטיקה, כן? למשל, ברגיל יש לנו לפעמים נטייה פשוט להגיב בטבעיות. מה זאת אומרת? למשל, את נכנסת הביתה, כן? מעבודה, יום ארוך, נכנסת ואת יודעת שהבעל כבר מזמן בבית והילדים. את פותחת את הדלת, את רואה רק בלגן. ברגיל את מתחילה, איזה כיף להגיע ככה הביתה, מה לא יכולת לסדר קצת ומה עם הזבל, וזה כבר היה כאן מהבוקר. למה אתם נוגעים? למה אתם לא מסדרים? מה צריך לחכות לאמא? כאילו, ברגיל אני נכנסת ככה. גם אתם? עכשיו אני מאמן את עצמי. אני אומרת, אני הולכת להיות אישה שמחה. אני רק חושבת על יום האישה. אני נכנסת, אני נושמת, אני פותחת את הדלת ואני... איזה יופי, לא סידרתם כלום, איזה יופי. איך אני שמחה לדעת שאתם זקוקים רק לי. איזה יופי, את הצלחת מהבוקר עם הקורנפלקס עדיין כאן. זה בסדר, אני אסדר, אין לי מה לעשות, רק עבדתי 15 שעות. בעלך יסתכל עליך, יגיד, מה קרה לה? מעכשיו הוא התחיל לסדר, תאמיני לי. הילדים זה משהו, בקניון, כשהם עושים לי את זה בקניון לב אשדוד, כשהם נשכבים לך על הרצפה ומתחילים, תקני לי, ואת תקום, אני סופרת עד 3. 1, 2, 2.5, 2 ו3, תקום, אני הולכת, אני עוזבת אותך, זה בטבעי, נכון את עושה את זה? או שאתן לא? אני כן, בטבעי. עכשיו אני הופכת, אני אישה שמחה. אני נשכבת לידו ומתחילה גם אני רוצה שתקנה לי, תביאי לי, גם לי לא בא. הוא יגיד לך, אמא תקומי, את עושה לי בושות, כולם מסתכלים עלינו. ריבה, ערב טוב, אני סמדה. אני עוד מעט עוברת את כולם, אבל את הראשונה. אז ריבה, בעלך ישיר לך כל יום, אין לך בעל? אני אמרתי לו שאני מאוד אוהבת לגייס כשהתחתנו. את הכרטיס.